ただいま。今日ね、新しい女の子と雑貨屋だったんだ。数学の問題の手伝いをしてあげたんだよ。とってもいい子でね、会ったらきっと気に入ってたと思うよ。今日ね、空き地で新しい部品が見つかったんだ。これでメモリーの物取り感の問題は解決できると思う。ごめんなさい。はい。あ、早く来ん。どうだ。ましてまた。チックルーム、マコマブだ。ルマトブン。なんですね、この。シャブコムバン。シンコマルハンドツ、アマリコタガン。チビリタテランコデン。デルハガバニマヤ。ケンジ。רציתי להתנצל מקודם, סליחה שהייתי... בסדר, לא קרה לי כלום. עדיין, אני מצטערת שצעקתי עליך בחנות. זה בסדר. וואו, תודה. לא אכלתי כל היום, זה נראה מעולה. לא טוב? לא, זה לא זה, פשוט חשבתי שאוכלים את היטריות האלה עם המקלות. אז זה רגע יותר נוח. וואו, זה ממש טעים. למה אני יודעת זה ככה? אז מאיפה אתה? יפן. מה יש לך לחפש בישראל? סבא שלי יהודי. שהוא רצה שיהיה עם יהודים. יש יהודים ביפן? כן. אז מתי עלית? לפני שנתיים. וואו, העברית שלך ממש טובה. תודה. אז עלית לבד? לא, עם סבא שלי. אה, אז אתה גר איתו? לא. הוא מת כשעלינו. אני מצטערת. זה בסדר. איך קראו לו? משה. משה? כן. אבל ביפן לא קוראים משה. אז קוראים אותו משינה. משינה. היי, רוצה עוד? תודה, זה היה ממש טעים. תודה רבה.
Halbezman Rudibarti Misho. אוקיי, אני יכולה לעזור לך משהו? לא, זה בסדר. もう大丈夫だと思う。